היי בנות, יש מצב שאתן נותנות לי משהו כזה? קורסים נפתח עמידה חופשית! לא, מה יש לכן בנות? לא משהו כזה. שיר ראשון. בנות נפתח, כבר לא חמשושות. אף פעם לא ראיתי עוד מפקד כזה. לא. בת מבטח בטח שומעת את זה הרבה. ואין מצב אני עולה על מדוגם. לא. כמעט ירדתי מהמחנק מרוב שחם. מרגישה שבנות נפתח מחזיקות את השכבה, כשאחד המדריכים פתאום שולח הודעה. כולם תגיעו לשדרה ובנות נפתח מגיעות בתוך שנייה. כאילו לא בכוונה, אוי בטוח לא התעוררתי בהסכמה. תמיד כולם אמרו לבנות אוהל תן לא יודעות, אבל היום לכולם אנחנו מוכיחות. תגידו מי מחזיקות את השכבה? בנות נפתח, תח במחנק, נק, שיר ראשון, שון, בלגן, גן. שמש שוקדת אני פה קופדת קבל את הקפיצה. יצא לי פצצה פה מהבוקר כי לא מפספסת שום יום עבודה. כי חמשושה מחזיקה. פי בת נפתח, בואי לקצף, קחי את המגב ואת המטאטה. בנות נפתח מהפנטות פה את כולם, מחזיקות את השכבה ונכנסות אל השכבג. בנות נפתח, תח, במחנק, נק, שיר ראשון, שון, בלגן, גן. היידה!